ישנם שני חילוקים, ישנם שני חילוקים שהרבי מביא במאמר מסוים, הוא מאוד מאוד חשוב לנו לדעת ולהתחבר אליו. יש מלא מלא חילוקים שהרבי מביא במאמרים אחרים, אבל שש? אז מה שמדובר פה, אנחנו מדבר על שתי חילוקים, שתי חילוקים שקיימים בין המרגלים של יהושע למרגלים של משה. בהפטרה של השבוע אנחנו נקרא את המרגלים, את השילוח המרגלים של משה, של יהושע. זה ההפטרה. בפרשה זה המרגלים של משה. והבין בין המרגלים של משה למרגלים של יהושע יש שתיים, ישנם שתי חילוקים. המרגלים של משה הלכו לדעתו, שלח לך לדעתך, אני אשאל לך, והלכו לתור את כל ארץ ישראל לאורכה ולרוחבה. המרגלים של יהושע הלכו על פי דעת השם, בציווי של השם, והלכו רק ליריחו. נקודת הביאור בעניין זה שישנה ברוכניות העניין של ציווי, הציווי של כיבוש ארץ ישראל, שזה ארץ ישראל הולך על שבע העמים שיש בה, כנגד שבע המידות של האדם. זה ארץ ישראל, שבע עמים, שבע מידות. בכדי ללכת לעשות את הפעולה הזו חייבים להיות קשורים במשה בצורה הכי עוצמתית. לכן, אחי? מכל מקום, אז אנחנו אומרים שהמרגלים, המרגלים של משה הולכים לתור את כל ארץ ישראל. פשוט מתקן שלוש. מתקן שלוש, כן. אנא. המרגלים של יהושע הולכים לתור את יריחו. יריחו נקראת מנעולה של ארץ ישראל. מנעולה של ארץ ישראל. עכשיו מה הסיפור? ביריחו, אמרנו בפיוט העניינים, ארץ ישראל, ארץ שבע עמים, זה ארץ שבע העמידות. בכדי לברר אותם, זה לא אפשרות, אין אפשרות לכל אחד ואחד מאיתנו, זה דווקא צדיקים, רגע ברשותם הם יכולים לברר את המידות. ולכן במקום הזה אין שם ציווי, אין ציווי מעת השם יתברך לעשות את הפעולה הזאת, ללכת לארץ ישראל ולתור אותה לאורכה ולרוחבה. שאין כן, הציווי קיים כן בשילוח המרגלים של יהושע, שזה הולך על מנעולה של ארץ ישראל, יריחו עם מלשון ריח. כמו שכתוב בזוהר, בריח הזה לבושי יריחו, שהריח הוא כמו לבושים, לבושי הנשמה, לבושי הנפש, הם מחשבה דיבור מעשה. על הנקודה הזאת של מחשבה דיבור מעשה, יש על כל אחד ואחד מאיתנו ציווי, הכרח ממש, לתור אחרי המחשבה דיבור מעשה שלנו תמיד. שלא חס ושלום, אם אדם חושב משהו לא נכון, מיד הוא צריך להסיח את הדעת שלו. איך עושים את זה? איך אפשר להסיח את המחשבה? הרי המחשבה היא מגיעה בסופו של דבר מהלב. אין אבירים ואתרים סרסורים, עין רואה והלב חומד, כלי המעשים לידי ביצוע. איך מסיחים מחשבה? אז עכשיו שבן אדם, חס ושלום, אין לך לאיפה להסתכל. הוא ראה איזה משהו שהוא ישר נדלק לו, זה הוא מסתכל על טרקטור איך שהוא חופר באדמה והוא נדבק על הטרקטור. אולי זה פור שחמור לחמות. כמו שכולנו, אנחנו מדברים בלשון צחה, וכל אחד יבין את העניינים כמו שהוא מבין. מכל מקום, בכדי לצאת מהעניין הזה, כמו שאחים הוא אמר, זה צריך פשוט להחדיר מחשבה נוספת, מחשבה חדשה. שכך צריך שיהיה לכל אחד ואחד מאיתנו מחסנית של מחשבות נכונות. הם עושים מחסנית, עושים מאמץ רציני, לומדים קצת תורה בעל פה. כשיש לך תורה בעל פה, אתה זוכר להתקשר בתורה הזאת בצורה פנימית, עוצמתית. אתה זוכר להתחבר לעניין הזה באופן נפשי, ואז אתה יכול לשלוף משהו כזה, בשנייה אחת איך שאתה רואה את הדבר, בום, כדור לתוך הראש, המחשבה הזרה, אין בכלל מה לדבר. מיד איך שאתה זה מזהה שאתה במחשבה זרה, מיד אתה צריך להסיח את הדעת מהדבר ולהכניס כמובן משהו אחר, כיוון שהמחשבה היא כל הזמן מתחלפת, אז אנחנו חייבים כל הזמן למלות אותה בדבר נכון. וכשהבור ריק אין בו מים, נחשים ועקבים יש בו. לכן אנחנו צריכים לדאוג שהבור לא ירק, חס ושלום. להחדיר תורה בעל פה, לפעמים תניא, משניות. וואי וואי, שמעתי סיפור מתורה. יש לנו את הרב הלינג פה, נכון? כן, בן צדיקים, נכד צדיקים, כל המשפחה שם צדיקים, הוא בעצמו צדיק, למרות שהיה לו כמה מילים בצדיקים, אבל הוא בוודאי עונה
שם מלא צדיק. לכל מקום, הוא הולך לישון, הוא הולך לישון יום אחד, עולה את סבא שלו עליו השלום. סבא שלו עליו השלום הגיע אליו בחלום, אומר לו, סבא, תגיד לי מה עוד איך. אתה רוצה לי מה קורה שם למעלה, מה העניינים, תדבר לי מה קורה. סבא שלו אומר לו, אני מצטער, אני לא חושב לך. משהו אחד, אבל אני כן יכול להגיד לך. כמו שרוטפים פה אחרי הפצ'י מצ'ה, אחרי הכסף, שם למעלה רוטפים אחרי המשניות. יאללה, מפה צריך להאמין שחייב... אם אתם קוראים ערבית שאני נשמע, אם אתם קוראים ערבית, נשמע בערבית. איי, איי, איי. אלה גוברות, אתה צריך להסתות המשניות. נשמות, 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 נשמות. נשמות. נגיד משנה אחת כל אחד עושה פה, כמה זה יוצא לך? להבין, חבר'ה, אתם קולטים מה אני מדבר איתכם? וואה, אתה גומר את השם בשנה. תחשוב, תחשוב מה זה בן אדם. תחשוב מה זה בן אדם, מה שקרה? רוטפים אחרי המשניות שלום על המשמיים שלום. היום יום הולדת, היום יום הולדת, לדורון אסיר, היום יום הולדת, היום יום הולדת, לדורון אסיר. ומגדלים אותם ומשחררים אותם. ומחזירים אותם אחר. לקחת? יש בזה עניין, סולי. כן? שני לא ראיתי את הבן אדם הזה. תאמין לי. שני, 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 ש
מכל מקום, חבר'ה, חזרה לענייננו, אז אמרנו שהציווי ליהושע לשלוח מרגלים, צריך להביא קודם כל ציווי, יש לו שתי בחינות. בחינה אחת זה שזה מחייב אותי, הקדוש ברוך הוא מחייב אותי. בחינה השנייה והעיקרית זה הפנימיות של הציווי, ושעל ידי הביצוע של הציווי אני מצטווה, מתחבר, נעשה צוות אחד עם הקדוש ברוך הוא. סבתא וחיבור. כן, אז זה הנקודה היותר חשובה. לא להגיד יותר חשובה, יותר חשובה זה לעשות את זה פשוט. היותר חשוב זה לעשות, אנחנו בעולם מעשה, בעולם מעשה צריך לעשות. עולם העיקר העניין שלנו זה מעשה. למעלה אנחנו כבר נרוץ למשניות. בואי אפשר לגלגל את הסיגריה ויפה דבר חזיר. לפי מה שלמדת, תגיד משנה בלפה. אני אריד משהו, שאני הייתי ילד קטן, הייתי אומר, עכשיו אני לא יודע מה קורה. מכל מקום, דיברנו על המחשובה. אז אמרנו, מחשובה דיבור מעשה, כן? אז המחשובה, הסברנו, בכדי להחליף את המחשובה במחשובה אחרת, צריך שיהיה לנו אוצר המחשבות במחסנית שלנו, שישר אני אוכל לשלוף את המחסנית, לטעון אותו אקדח ולדחוף לו אחד בראש בעשר הרע, כמובן. ועכשיו על דיבור, ייתכן שלפעמים חס ושלום אחד מאיתנו ייפגש או במישהו שמדבר לשון הרע, או שהוא עצמו חס ושלום בלי לשים לב ידבר לשון הרע, וזה כל כך רחב, חבר'ה, הנקודה הזאת של לשון הרע היא כל כך רחבה. סיפרתי פעם פה סיפור, אני אספר את זה עוד פעם, כי יש פה מסתם כמה אנשים שלא מבינים מה הכוונה שאנחנו מדברים על לשון הרע. אז הסיפור הוא כזה, מוישל פגש את ינקלה במקווה, וינקלה סיפר לו שהוא נוסע לרבה. מוישל כל כך התלהב מזה שהוא נוסע לרבה, מה זה חבל על הזמן, היה מפסוק אש. יוצא החוץ המוישל עם המקווה, פוגש את ברלה. ברלה אומר לו, ברלה שבת, ינקלה נוסע לרבה. מה? ינקלה נוסע לרבה? טוב, טוב לדעת. נחמד, יופי. מגיע הביתה, רואה את ברכה אשתו, אומר לו, ברכה שמעת? ינקלה נוסע לרבה. מה? ינקלה נוסע לרבה? אנחנו נוסעים לרב שקל כבר 5 שנים. שקל ראינו הבן אדם הזה, מה קורה פה? איך זה יכול להיות? אז גם דברים טובים אסור לספר לאנשים? אם לא אומרים לך שמותר לך לספר, זה אסור. לא, אם לא קיבלת אישור מהבן אדם שסיפר לך משהו, אסור לך לספר את זה. כל דבר אתה צריך אישור, מה קיבלת? כן, זה אסור. הלכה, אחי, הלכה. אין הרע. ללכות משא ומתן, אתה נמצא את זה שם, אחי. כל דבר טוב. אה, אפילו דבר טוב. מה כתוב על מישהו מדבר טוב על מישהו אחר? שבסופו של דבר יגיע למציאות שידברו עליו לשון הרע על הבן אדם הזה. וזה בפועל ממש. על חיוך אנשים נסגר להם העסק למפעל. שלא ידע. שם מרחם. אומר האריזה של עין הרע, שרוב האנשים שנמצאים שם בבית החיים, זה מעין הרע. זה לא זוכר כמה אחוזים, הוא אמר שם. מי שלא מאמין בעין הרע, כמה בחינתי על זה, כמה בחינתי. רגע, פה נגמר. לא נגמר הסיפור. ברכה הולכת למכולת. היא פוגשת את ציפורה. ציפורה זה אשתו של מוישלה. רצו בטבחתי. אני... ברכה, מה זה, פנים קרות, טוב טוב, הכל טוב, ממשיכה הלאה. מה טוב, בסדר, יכול להיות שבלילה היה שם משהו לא נחמד עם בעלה, אולי מעומס הרוח טוב, יאללה, בסדר. פעם הבאה, פוגש את זה גם כן הפעם. זה דבר, מה הסיפור היה שם? משה אלה באמת בטפחתם. חילי חילי בטפחתם. מסכן ממש, דפוק מסכן. לא. וואלה, למוישל יש חבר, קוראים לו יושלה.
איך שלטס, הלוך חזור, הלוך חזור, הלוך חזור, 700,000 טיסות ביום. ממש, אמן לטיסות. צובר נקודות. צובר נקודות, הגיע לו כמות רצינית של נקודות. אמר, מה נעשה? וואלה, מוישלה, מסכן, באמת בתחתית, מסכן הזה, ניתן לו כרטיס טיסה לרבי. שייסע כבר לרבי, כבר לא היה כבר כל כך הרבה שנים אצל הרבי. שייסע לרבי, אולי משם תגיע לו הישועה. אז אמר לו, כך. ינקלה לא ידע על זה. כל הרבי. אף אחד לא ידע על זה. אף אחד לא ידע על העניין הזה. אף אחד לא ידע על הסיפור הזה שבכלל הוא קיבל מתנה. בינתיים כל העסק נדפק. יש פה יעני איזה חמש אנשים שונים אחד את השני בלי לדעת בכלל. הרגו אותו 100 פעמים. לשון הרע זה דבר נורא כפשוטו, זה לא עניין של צחוקים, זה ממש, הורג שלוש אנשים. זה לא דבר של צחוק, זה פשוט פועל דברים נוראים. לפחות שלוש אנשים. לפחות זה ששומע, זה שמדבר, וזה ששומע. זה ששומע, זה שמדבר, וזה שמדברים עליו. בדרך כלל זה לא רק שומע איתם. בדרך כלל זה לא רק שומע הרע. אז... שהכל קיקים לבורות. אבל זה לא רק גדול הרעיון שפשוט. כן, כן, כן. ספיה, מפליץ. שון הרע מובן, מפליץ. כן, במקרה אנחנו מדברים על הנקודה, כן? כן, דיברו, הוציאו דיבה לארץ. אני מדבר גם למה, מה הכוונה הוציאו דיבה לארץ בכלל, מה רוצים מהם מסכנים. הם דיברו על הארץ, והשם, מה זה השם? ידים, למדו את זה כאילו לבני אדם. תכף נראה, תכף נראה מה זה בדיוק הראשון הרע, זה כי יש בזה המון שאלות במקום הזה. אם אתה מדבר על הגוי, יש לך למות, אה? דיבת הארץ זה גם אדם, דיבת הארץ זה גם אדם. אתה מדבר על הגוי, כמה שאתה רוצה. כל הגוי שלך זה הארץ. אתה מדבר על הארץ, דיבה, יש גם מתאי שאוסיף לי יושיע בפשוט. אתה מדבר על הגוף האדם, על השכנה. יושיע חמאס, אתה מראה. השם הבא, יוקר ברקי הבאי, כן, לא זה, הכל, יש מלא יתרים כל היום. מכל מקום, מכל מקום, יש עוד דבר עמוק. אז אנחנו רואים, יש עוד שלא שידוך, מה אתה לא נדוק את הארץ? אתה לא נדוק את השידוך שלך? אתה מקבל את השידוך מהשם. מכל מקום, אז יבוא לצאת מציאות כזאת. חבר'ה, זה לא גרש. יכול לצאת מציאות כזאת שלא נדע. גרש. יכול לצאת מציאות כזאת שלא נדע שאתה יושב בחבורה של חבר'ה ופתאום איזשהו שם עלה אפילו בצורה טובה להעביר, אבל במקום הזה יש כמה אנשים שלא בדיוק מחבבים את השם הזה ובכל מקום כן, יכול להיות שיש שם כמה אנשים שלא עוזר ואז פתאום מתפתח איזה דיבור והדיבור הזה הוא תוסס, יש בה הרבה גשמק בדיבור הזה. הדיבור הזה פתאום זה איזשהו מעורר תענוג בחבר'ה לשמוע מה הוא עשה, מה ספר לי מה וזה פה ושמה, ואז מגיעים לשון הרע. בן אדם חס ושלום יצא לו לשון הרע על אדם שני, הוא שם לב שיש לו, שהוא מוציא דיבה על חברו, שזה דבר הכי גרוע שיכול להיות, כי הוא מוציא דיבה על השם יתברך, זה עוד יותר מה להוציא דיבה על ארץ ישראל, זה להוציא דיבה על השם יתברך כפשוטו, כי אנחנו חלק שלו, ישראל עמו, חלק ישראל עמו, אנחנו חלק מהקדוש ברוך הוא, אתה מדבר על לשון הרע על מישהו אחר, אתה דיברת על לשון הרע על הקדוש ברוך הוא כפשוטו, בלי חאות, תותן פה שטויות, זה לדבר על לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, סתם דבר על שבן אדם מדבר על יהודי. כן? לשנוא יהודי זה לשנוא את הקדוש ברוך הוא כפשוטו. הכלי האמיתי לאהבת השם זה אהבת ישראל. בלי אהבת ישראל אתה לא יכול להגיע לעולם לאהבת השם. אז כשאדם הוא שם לב חס ושלום שהוא נכנס לתוך הדיבור הזה וכל החבר'ה עם הלשון כזה החוצה עם מריר מגעיל כזה רק צפר את זה מה קרה מה זה? שם לב לנקודה הזאת צריך להגיד חבר'ה סליחה אני מצטער כאן נגמר הסיפור. נו, צפר, מה אתה אישות את הנומרה? סליחה, אני מצטער, אני לא ממשיך לדבר על אף אחד. אני לא ממשיך לדבר, עשיתי חטא, חטאתי להשם. זה שהתחלתי בכלל לדבר על הבן אדם הזה, חטאתי להשם, אני מצטער, אני לא ממשיך לדבר על זה. זה דורש עצמות פנימיות. זה דורש, כי כולם לוחצים עליך, מה, כאילו, הלו. תן, כבר התחלת לדבר, דבר, תגיד, מה אתה רוצה לאכול אשתי? אין סכין עד הסוף. בכל מקום, כן, מיד באותו הרגע שהוא מזהה את זה, מיד לעצור את הדיבור.
כל שכן במעשה, אם אדם עושה חס ושלום מעשה שהוא לא שייך, בוודאי שנפסיק את המעשה הזה מיד, תכף מיד ממשה. בכל מקום שאנחנו מדברים על הלבושים האלה של הנפש, של מחשבה דיבור מעשה, כשם שאפשר להחליף כל לבושים, את החולצה, כך אפשר להחליף גם את הלבושים. ונקודת העניין של הלבושים עצמם, שהם למעלה משורש המתלבש. מה הכוונה? הכוונה היא שבזכות הלבושים, האלה של מחשבה ודיבור מעשה, הנשמה שלנו עולה למעלה משורשה. הנשמה שלנו מגיעה מעולם התיקון. הנפש האלוקית שלנו מגיעה מעולם התיקון. הנפש הבהמית שלנו מגיעה מעולם התוהו. בעולם התוהו יש עוצמות אינסופיות מטורפות. כן? יותר גבוה בעניין. רק ברגע שאתה מסדר את זה למקום הנכון, אז זה יוצא מצב טוב. נפש בהמית היא חלק הלוקה ומעלה, נפש בהמית היא למעלה מהנשמה, אבל רק לא במקום כפי שהיא מחוברת בעצמו, כן? לא שורש השורשים, אנחנו מדברים על השורש הפשוט. כן, אין עוד מלבדו, חבר'ה, המטלגת הזו, כאילו, אין עוד מלבדו בפועל. כן, אבל כשאנחנו מדברים על סדר השתלשלות העולמות, עולם למעלה מעולם התיקון הוא עולם הטוב. שם העוצמות הן עוצמות אימתניות ביותר, אינסופיות, אבל לא מסוגלות להתחלקל אחת עם השנייה. עולם התיקון בא לחלקל את המידות האלה, כשהאדם רואה נרקומן מקבל נדבות, והוא נותן לו 100 שקל, הוא צריך לדעת שהוא נתן לו כדור בראש עכשיו. הוא נתן לו בדיוק את הדרך איך למות. אז בן אדם צריך לחלקל את מידת החסדים שיש בו, שהוא רוצה לתת לנרקומן הזה, אבל הוא צריך לתת לו משהו שלא יזיק לו. תן לו סנדוויץ', תן לו פרויון, מה שתיתן לו, תן לו משהו שיחיה אותו, לא משהו שיהרוג אותו. זה התחלקלות של המידות, זה הדרך שאנחנו אמורים לעבוד, זה מה שאנחנו, הנשמה שלנו, הנשמה האלוקית שלנו, זה מה שהיא אמורה לעשות, היא פשוט לחלקל את הדברים כמו שצריך. ועל ידי זה שאתה עושה את הפעולה הזאת, על ידי זה אתה מקפיץ את הנשמה למעלה משורשה, אתה נתת לקוחות עוצמתיים, שבזכותם היא יכולה להגיע למקומות הרבה יותר גבוהים. כי הנשמה האלוקית של הנפש האלוקית שלנו היא כמו הצדיק. הצדיק הולך בתמידים כסדרה מוספים גלחתן, הכל הולך אצלו באופן פלס. אין לו קפיצות. הנפש הבאמית היא כולה בקפיצות. תן לה קפיצה לטייבר, אז היא נופלת לטייבר באופן של קפיצה עוצמתית. תן לה, תגלה לה את הקליבת אלוקים ליטו. תגלה לה את הטוב, את הטעם הנפלא הזה שקיים בתורה, בהתקשרות בישם יתברך, את התענוג האינסופי הזה, שאין בכלל להשוות אותו בכלל לתענוג, לתענוג, לתענוג בגשמי. כשאתה נותן לה את הדברים האלה, חביבי, אז אם גלם, כנס, כנס, צדיק, כנס. נוזמן, חיבור תשב, תעשה לחיים קצת. שב, בוא אתה עמוד, שב. לא דוגמא טובה. אתה מפריע לקהל, אם מתרצים לך בנתניהו, טוב לישראל. בוא תשב, שב, שב, כולם אוהבים את נתניהו, כולם אוהבים אותו. שב. מכל מקום, כשאני לוקח... גם כשאתה יושב עם השם נתניהו, אתה רוצה לו לנוח קצת גם. אני לא סיבה. עוד שעה, שעתיים. עוד שעה, שעתיים. מישהו רוצה? אני רוצה, אז מה? חיים. עוד לידה, עוד לידה מוצלחת. מזלתם. בואי שיהיה, בואי. נעשה לו את זה צלחת. יוסל, אתה רוצה לאכול שאתה תזרוק את זה? לא. עזוב, הוא יצרק את זה, חבר. שמר את זה לכם, שמר את זה לכם. מה זה, עלית בדרכו? חובש? אבל אין חובש בטיר עצמו בטח. לא, מספיק. חובש בכי יש לו כמו. מה נועם נקרא? נועם חובש איתי. בכל מקום, הנקודה הזאת של הלבושים, הם למעלה משורש המתלבש, זה אותו עיקרון שדיברנו עכשיו על הנפש הבהמית. כביכול את העניין של הלבושים. על ידי זה שאתה מתלבש במחשבה, דיבור ומעשה,
של קדושה ותורה, אז אתה מצליח להתעלות למקום שהוא למעלה לגמרי מהשורש של הנשמה שלך. לאף על פי שאין ציווי, לאף על פי שאין ציווי, אף על פי שאין ציווי לתור את המידות, כיוון שאמרנו שהצדיקים ליבם ברשותם, המציאות הזאת של להפך את המידות זה שייך רק אצל הצדיקים, אבל מכל מקום משביעים אותו תהיה צדיק ואל תהיה רשע. משמיעים את האדם לפני שיורד לעולם הזה, תהיה צדיק ואל תהיה רשע, ואפילו כל העולם רוצה צדיק אתה, אם אין לך כרשע. אדם צריך כל הזמן להיות מכוון על הנקודה הזאת, שהוא צריך להוציא את המקסימום ממה שהוא קיבל פה. אנחנו קיבלנו פה את ההזדמנות פז הכי נפלאה שיש, כמו שאמרנו לפני רגע, אני לא יודע מי קלט מה שדיברנו פה על המשנה מקודם. זה פשוט פסיכי, זה לא יאומן. אתה קולט שעוד... טוב, אנחנו בעזרת השם נשארים פה בעולם הזה. הקדוש ברוך הוא נשמות לגופים, הוא רוצה דווקא נשמות לגופים, גאולה זה נשמות לגופים. אבל מכל מקום להבין את יוקר הדבר של ההתקשרות שלך בדברים אמיתיים, בדברים נכונים, מול זלות הדבר, זולות זילות הדבר. זילות הדבר של התקשרות בכל דבר אחר. בכל דבר אחר, חוץ מקדושה, זה פשוט הפקרות. הפקרות. נו, יש לי נפש בהמית. נכון. אבל יש לי את היכולת להשיח את הדעת שלי בכל רגע ורגע. זה ניתן לי הכוח הזה. אז אמרנו שציווי מורכב משתי דברים. אחד מזה שאתם מחייבים אותך. מצד שני, זה שאתה זוכה להתחבר ולהתקשר להשם יתברך. כשאתה עושה את מה שאתה צריך לעשות כי ציוו אותך, וביחד עם זה עוד אתה עושה את זה גם ברגשות של אהבה מהירה כלפי הקדוש ברוך הוא, שאתה כל כך שמח על זה שעל ידי זה אתה בעצם הצטוות והתחברת אליו, יוצא מזה שאתה מגיע לדרגות הכי גבוהות שאפשר לעשות. אתה גם יש לך אהבה מהירה וגם יש לך קבלת עול. אדם הולך ברחוב, רואה איזה משהו יפה חס ושולם, והוא מסיח את דעתו מיד מהדבר הזה, מסיט את העיניים שלו מהדבר הזה מיד. מה קורה עם הדבר הזה, עם היהודי הזה? אז הוא התבאס על עצמו, יואו, איזה בסה, ראיתי משהו לא טוב. איזה בסה. בוא נתן את העגל גמור. קיימת עכשיו ולא תטור אחרי לבלכם לכן אפשרכם, לכן לכם שאתם זמים אחריהם. התחברת אל הקדוש ברוך הוא באופן הכי פנימי שיכול להיות. עוז בחדווה במקומו. רק שמחה אמורה לעטוף אותנו כל היום, כי אנחנו כל היום עושים את זה. אנחנו כל היום נמנעים מכל מיני מחשבות לא רצויות, מכל מיני דיבורים לא נכונים, כל מיני מעשים לא נכונים. אנחנו כל היום נמנעים מזה. אנחנו כל היום נלחמים במקום הזה. כותב האדמו"ר הזקן, שמה לעשות? כנראה הבינוני כל חייו רק ייכנסו כל פעם, כל חייו רק יהיה... במלחמה מול היצר הרע, והוא לא יוכל לנצח אותו. סבי, זה לא אומר אין מה לעשות, זה עשייה. זה עשייה, זה עשייה לפועל, כן. כמו אחרי הארי הקדוש. זה לנצח את היצר הרע. סבי, אחרי הארי הקדוש, כמו להתפלל את זה, וזה משכנע אנשים לשתות את המים פה, ושמגיע לעתיק, לראות כמה ציורים, רציתי להתראות באומנות שלי. פתאום דבי תובס אותי, תניח פנים לאמריקאים, באים אמריקאים, אני מנהל לפנים, תמשיך, תבוא לקוקוג'ו. עכשיו אני רואה דברים, לא! אני מוריד את העיניים, עוד פעם אני אפילו לי, אני מוריד את העיניים, יורד למרכז הכיכר, עוד פעם רואה דברים, אני מוריד את העיניים, ממשיך קדימה, לקפיד, יחור בירושלים. אני אומר, אבא, איזה ניסיון זה, איזה תיקון זה אתה עושה לי. הלכתי להרי, הלכתי רק בשביל לראות כמה ציורים, לשמח את הנפש של האומן שלי, הכבוי, להעיר את האור האומנותי שלי. פתאום אני רואה את כל הדברים, אני מוריד את העיניים. זה הזכיר לי את התקופה שהייתי מציב עם ארון הקדם בבית הביטוח. הייתי מציב שכולם היו מתגיעים בלי לתת אורי זוהר. היו מתגיעים בלי לתת אורי זוהר. אחי? ותמיד הייתי שומר על העיניים. אומר האדמו"ר הזקן, שיתכן שהבינוני הזה, הוא יעשה כל הזמן
מלחמה עם הנפש הבהמית שלו, והוא לא יוכל לה, כל החיים שלו ככה הוא רק ילחם, ילחם מסכן עד נלחם. והוא לא יוכל לה. עכשיו תגיד, בוא נצייר את זה, נצייר את זה קצת בגשמיות. בן אדם, אומרים לו, אתה רואה את הגזע הזה בין 100 שנה? פרק אותו, תוריד אותו למטה. אבל מה, נותנים לו רק קט של העץ. הקט של הגרזן, רק את הקט, בלי הגרזן. יתנו לו גרזן עלובה, משהו כזה, כהה כזאת ממש, שהיא לא מצליחה לחתוך את העץ, יתנו לו את זה ויגידו לו, תחצוב. נו, בסדר. לא יצליח יום, יומיים, חודש, חודשיים, שנה, שנתיים, בסוף החיים שלו, הוא יצליח להוריד את זה. יש לו סיבה טובה להמשיך להוריד את העץ, להשתדל להוריד את העץ. כי בסוף זה יקרה. אומרים לו, לא יוכל לו, לא יוכל לו, הוא לא יצליח להוריד. נתנו לו רק את הקאט של הגרזן. נתנו לו רק קאט, עכשיו תעשה להוריד את העץ. הוא בסך הכל סימנים קצת לעץ, ונשבר לו קאט אחד, מביא לו קאט שנייה. זה עבודה שהיא פסיכית. יש לי חבר, יש לי חבר ילדות, כשהיה בצבא פתחה נחת, אז הוא קיבל גימלים. אז מה יתנו לו לשבת בסבבה בועלי, שנשאר מכאב? מה פתאום? הושיבו אותו על השביל, אמרו לו עכשיו קח מגלב, מגלב זה מין מברשת קטנה כזאת, קח מגלב ותמגלב חצץ. מגלב? עושים במקום. זה מטריף את הבן אדם. תחשוב, כל החיים אתה רק ממגלב. מה זה? זה פסיכי. איך אפשר? למה עשה השם כזאת לנו? מה? מה זה? איך אפשר להתמודד עם כזה מציאות? אומר האדמו"ר הזה, כן, זאת תהיה שמחתו בכפליים. ומה ישמח האדם הזה? שזוכה להיות אשפזים לקדוש ברוך הוא. הוא זוכה לארח את הקדוש ברוך הוא אצלו בתוכו. אני הסקתי את הדעת שלי, הסקתי את המחשבה שלי, הסקתי את העיניים שלי, הפסקתי לעשות משהו לא נכון, הפסקתי לדבר משהו לא טוב. שכוחי, חלק ממני ממש, הקדוש ברוך הוא. ייחוד שאין כמותו בכל העולמות, ככל שיהיו עליונים. כמו שאנחנו תמיד אומרים, אברהם אבינו, אני בטוח במיליון אחוז, עכשיו ברגע זה עושה אנטר ומחליף איתי את הגוף והנשמה. הוא אומר לי, שלח, אתה תעלה למעלה לעולם האציל, לשם הוא נמצא כנראה. ואברהם אבינו, אומר לי, לך, אתה עכשיו לעולם האציל, אני רוצה את הגוף שלך. עם כל התוות שלך, עם כל הניסיונות שלך, עם כל הניסיונות שלך, עם כל הדברים, עכשיו פה למטה. עכשיו תראה, אני רוצה, עכשיו אני אחליף איתך. אני בטוח בזה מיליון אחוז, בכלל השאלה אצלי. למה? כי כל העולמות העליונים, ככל שיהיו עליונים, צדיקים יושבים ועטותיהם בראשם ונהנים מזיו השכינה. זה מה שיש שם. הגילוי. הם לא יכולו לעמוד בדור הזה. העצם של הקדוש ברוך הוא. הקדוש ברוך הוא בכבודו ובעצמו עכשיו מתלבש בכל אחד ואחד מאיתנו. ברגע זה ממש מלאכים נשרפים בשמיים. בלי חרטות, זה לא שטויות. אנחנו מדברים על זה, אנחנו לא מבינים, אנחנו לא קולטים את העניין. למה הקדוש ברוך הוא העלים על הנשמה שלנו בצורה כל כך עוצמתית? למה הוא שם לנו את הגוף נפש בהמית, הכל? למה? אם היינו יודעים מה אנחנו עושים כרגע, ברגע הזה, עם הנשמה שלנו, שמורה מקבלת את ההלם והסתר עליה עכשיו, אם היא הייתה קולטת את מה שקורה פה עכשיו ברגע זה, היא הייתה נעתקת מהגוף בשנייה אחת ולא חוזרת לעולם. בעצם הגילוי שקיים פה במקום הזה עכשיו. היא לא הייתה מצליחה להחזיק מעמד. נתן לנו השם להתברך נפש בימית בשביל מה? בשבילי נברא העולם. מה הכוונה בשבילי נברא העולם? בשבילי נברא העולם, הכוונה היא שכל ההלם מההסתר הזה שסביבי הוא בשבילי. לא תצא החוצה עכשיו בכביש ותנסה עם האוטו שלך ותדרוס את מי שבא לך וזרוק על כולם כדור. בגלל שאתה, בשבילי נברא העולם, בדיוק הפוך. בשבילי נברא העולם, כל ההלם מההסתר הזה שקיים פה זה רק בשבילי. למה בשבילי? כי אם הקדוש ברוך הוא היה משפיע עליי את האורות, את הגילויים שלו באופן ישירות, לא הייתי מסוגל להכיל את זה. אז הוא מעלים את זה, הוא מסתיר את זה. הוא אומר, הוא מביא את זה בצורות שונות, לפני שאני אוכל להתחבר איתו, להתקשר איתו. נתן לי את ההזדמנות הכי גדולה שיש בעולמות, בכל העולמות כולם, להתחבר ולהתקשר איתו. משבה דיבור, מעשה, מה הבעיה, חביבי? תן לי מה סיפור. חשבתי משהו לא נכון, תעביר את המחשבה שלך משהו נכון. להשיח דעתו מיד. להשיח דעתו מיד. כתוב שאין משיח בא אליו? בהיסח הדעת. מה הכוונה להשיח הדעת?
צריך לדעת שלא לחשוב על משיח, לקחתי איזה מישהו טרמפ אחי. לקחתי מישהו טרמפ איזה דוס אחד, ראיתי אותו מסכן, גם כן הולך בגשם, אמרתי לו, תעלה את הרב ותקלע אותו. עלה לאוטו, אמרתי לו, טוב, נו, מה אחי? מה עושים בשביל להביא משיח? אז הוא אומר לי, צריכים את הדעת, לא חושבים עליו בכלל. זה באמת לא לחשוב על זה בכלל. לא, הוא חושב על משיח. למה? לא, למה? מה הקטע שלו? הקטע שלו כאילו, אל תתעסק בדברים כואבים. מתי שצריך להגיע הוא יגיע, אל תחשוב על זה. אמרתי לו, אחי, אתה טעית בדיוק, קיבלת את הדבר הזה הפוך על הפוך. אתה לא הבנת מה הכוונה של משיח בא אלו בסך הדעת, שאני מסיח את דעתי מהעניינים השליליים שבעולם, מהתאוות, מהרצונות, מהמחשבות הזרות שלי, מהדיבורים השליליים שלי, מהמעשים הלא הולכים שלי. שאני מסיח את דעתי מהדברים האלה מיד, אז משיח מתגלה. שהרי היה איזה שתי חסידים שעמדו ביניהם ליד החדר של הרבה והתוועדו איך משיח מגיע. מה הכוונה שמשיח מגיע בעסק הדעת? אז הרבי פתח את הדלת ואמר ככה. זה הכוונה משיח הדעת, משיח את הדעת בעניינים אחרים, רק זה העניין שלי. זה דבר לא פשוט. זה לא פשוט. אבל התורה היא אמון שהשואב של הקדוש ברוך הוא. אמון מלשון אימון. צריך להתאמן. צריך לעשות אימונים רציניים. ולהגיע למקום הזה, להרגיל את עצמי כל הזמן, להגדיר את הנקודה הפנימית הזאת אצלי בנפש. לחזור כל הזמן לנקודה, לחזור לנקודה, לחזור לנקודה. ולא חס ושלום, להתאבק עם המנובל, כי המנובל, אז מתנבל גם כן. כי המתנבל כמנובל, מתנבל גם כן. הוא גם כן מתלכלך מכל העסק הזה. צריך לעשות מיד עצירה בעניין, ומיד לעבור לעניין הנכון. אז אנחנו פה, ברוך השם, כל מי שנמצא פה מבין את הרעיון הזה, והרעיון הזה צריך לבוא להיות בלי ביצוע. צריך להתחיל להזיז את העניינים כמו שצריך. כמו שאמרתי, ההתוועדות הזאת היא התוועדות עבור בחורים, שאני לא יודע מה קרה שהיום לא הגיעו, עשו לי קטע. חלק, לא, לא, אני אומר בכללות. בכללות אני עושה את הממץ בשביל הבחורים, אחי. בדרך כלל זה, כן. אבל כיוון שהבחורים לא נמצאים פה כל כך, או לא מספיק בחורים נמצאים, כן, באו בחורים מבוגרים, אז הבחורים מבוגרים בוודאי ובוודאי שיכולים להבין ולהכיל את הנקודה הזאת ולהבין איך הם מנסים לקשר ולחבר עוד יהודי שני, כי זה כל העבודה שלנו, לחבר עוד יהודי שני לתוך העניינים האלה של אמת. אז אנחנו, כיוון שאנחנו קצת יותר מאוזנים, כי כבר עברנו כל מיני קפיצות ועליות, יסלם, תגיש לשלמה ולהרים שם, לשלמה ול... יש כמה חבר'ה, הם הגיעו לישהו. שכה, תזכיר את השם שלך. הבחורים בשליחות נעשו לך, כן, הבחורים תרים את הארץ כאן. של נחמן, תביא את המספר שלך, תביא את המספר שלך. יש עוד חברים כמה טובים. יש לך טלפון חכם או... יש לך טלפון חכם, אחי? לא, אבל וואטסאפ יש לך? אז אני אכניס אותך לקבוצה. לא, לא, לא טיפש. רגע, שנייה אחת, בוא נעשה את ה... זה אותך. מה המספר, אחי?